היי חברים, איזה כיף שאתם איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו, ואתם לא תאמינו מה מחכה לנו טוב, היום. טוב, אני שמתי לב שאת היום נרגשת קצת יותר מהרגיל, מה קורה? לא, לא, נכון. אנה, היום מגיעים לפה שני זמרי אייליסט מדהימים שאני באופן אישי ממש אוהבת. אז זהו, הגענו ל-110,000 עוקבים ונועה קירל שלי מגיעה. לא, לא, זהו, לצערי עדיין לא, אבל בעצם לצערי בכלל לא, כי איתי לוי ומאיה בוסקילה מגיעים לפה היום. Oh my God. כן, כן, ובגלל שאני לא מאמינה ברעיונות, את יודעת, רגילים וסטנדרטים, אני ואיתי גם ככה מלא לרלרים מדי פעם, החלטתי לקחת את איתי לקצה ולהפחיד אותו. בניתי במיוחד בשבילו מתחם פחד אימה. מה כמו, זה פחד אימה? כמו נייטמר כזה, רק כמובן, okay. במתחם ארנה הרצליה, ממנו okay. הוא יכול לצאת אנ, רק אם הוא ימצא את המפתח. זה מזכיר לי איזו משימה שלנו עם, עם הארון ומפתח שצריך לפתוח. בדיוק. אימא, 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 אתה לא מאמינה שעבר ככה מכה, גדי, איזה יום יש לי פה היום, אני רוצה ללכת הביתה. רק שבדרך הוא ימצא נחש, מקקים לא, וג'לי לא, מגיל. לא, לא, כן, לא. כן, כן, לא. אל תדאגי, אבל אני הולכת לרכך את המצב כי הכנתי לו הפתעה מהממת. את ההפתעה בעצם, אני יודעת שהוא שרוף עליי. אני גם שרופה עליו, אבל הבאתי לו חברה טובה אחרת, מאיה בוסקילה, ונאחל להם מלא בהצלחה. מלא בהצלחה, חברים. טוב, אז יאללה, אני הולכת לעשות להם בו. יאללה, ביי. טוב, אל תפחד כי אני איתך. אני לא מאמין. לא, קודם כל, אני אגיד לך דבר כזה. אחד, אתה לא תהיה לבד. אוקיי. שתיים, אני נותנת לך הבטחה שנסיים את זה בצורה הכי מתוקה וכיפית שיש. אוקיי. שלוש, הייתה לך יום הולדת השבוע. נכון. לא חשבת שישראל בידור לא ככה ידאגו לך לפרס מפנק מתנת, ישראל בידור. אמרנו, נעשה לך מבוך כיפי, מאתגר. אוקיי. בסוף המבוך, שלוש צנצנות. בתוך אחת הצנצנות יש מפתח. כל מה שאתה צריך זה להשיג את המפתח. אוקיי? מה יש בצנצנות אבל? כל מיני דברים. יאללה, אתה מוכן? כן. אהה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 ה בתוך הצנצנות, בתוך אחת מהן יש מפתח, רק מטעמי בטיחות אני אומרת. אתה משהו... נוגע, נכון? לא אני. את נוגעת בו, הוא ייגע בזה. כן. סבבה, תחזקי אותו, הוא יתחזק. למרות שהג'אדה גם יכולה. איזה ג'אדה? משהו נושך לכם, מציק לכם, כואב לכם, שורף לכם, מציק לכם, אתם פשוט תצעקו ירדן, אני אבוא ונמשיך. ואז נהיה ביחד, באירוע. טוב, אז יאללה, באמת אפשר להיכנס? Ladies first, man. לא, לא, ladies first. מאיה, את צועקת, את מלחיצה אותי! זה יש לי בתוכיים, השפריצו לי לתוכיים! זה מים, השם ישמור, בואי, בואי. רגע, רגע! רגע זה... אימא! מה? מה קרה? הלו! למה אתה צועק? רגע, תמשיכי לפה. איפה את הולכת, מאמי? למה זה? בואי. כן, בדיוק, בדיוק. תוביל לי, את אישה חזקה, מאיה. נו, הנה, אני פה! את אישה חזקה, שתדעי לך! יש לי דבר אחר! רגע! רגע! שנייה. רגע, אבל מה יש פה? לא, אני לא מאמין. לא יכול! לא יכול, איזה בחרת! זה אמיתי! לא נוגע בזה. לא, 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 אני הולכת. בואי לפה, בואי, בואי איתי. בואי לידי. אני לא נוגעת בזה! אמא, אני מת, אני בחיים לא מכניס את היד. די, זה... אמא, אני לא נוגע בזה בחיים! אמא, בחיים, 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 בחיים. בחיים אני לא נוגע בזה. מה פתאום? אני הציעו לי בהישרדות מלא כסף, לא הסכמתי. רגע. לא, מאיפה הם הביאו את זה? בוא'נה, יש פה נחש! איך, איך! יש פה נחש! בואי רגע. מה זה זה? אני נוגע בזה, בקיצור. לא, לא, לא! תביא את היד בפנים. לא יודע, אני מכניס את היד. לא. איך, סעיר, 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 סעיר. יש לנו! אני לא רבות! בואי, תעשי לי יום! בואי, תראי, אמא, יש פה ג'וקר! נו, מה אני מסבירה לך? אבל בואי, תעשי לי יום! לא, מה תעשי לי יום? אתה רוצה להכניס את היד לג'וקים? תגידי, מה את מפחדת? ואם הייתי אומרת לך שזה זבובים קטנים, אני אקל עליך, המפתח לא בזה. מה, כן? תכניסי את היד לתוך הג'וקים. אין סיכוי! להכניס? לא, אל תעשי, זה חפר עלייך. איך, ירדן! נו, אני אעזור לך. ירדן, אין סיכוי! יאללה, איתי! לא נוגע בזה. אתה גבר! לא יכול בג'וקים האלה. אני לא נוגע בג'וקים האלה, כפר עלייך, לא יכול, אני יכול להקיף. אני לא מאמינה שהם עבדו עליי ככה, אני לא מאמינה. רגע. מאיה? לא. מאיה, אבל תעזרי לי מספיק לי. אין סיכוי. ירדן, זה יעלה לך ביוקר, גם לאיתי. איתי, ידעת מזה? בואי רגע, בואי. לא יבוא. בואי, רק תביא לנו את הסטיק לייט, מאיה. אין סיכוי. אבל תביא את הסטיק לייט, אני לא רואה כלום.
דני, אני לא יכול חיים שלי. לא, אתה צודק, זה קצת נראה. אני לא מסוגל. מה זה? תראה זה נראה, איזה גודל, מה זה? זה לא ג'וקים, זה תרנגולים. איפה היא? איפה היא? אני מביא לה אחד, איפה היא? ואם הייתי לוגעת בזה, אחותי? בוא נצלם. אבל אם היא לא הייתי רואה... איפה היא? איפה היא? איך, בא לי להקיא! חברים, שתבינו, אני לא מפחד מכלום. שלא ייראה. זה הרגע שאני שם את הקטע שלך. בוא נה, תראי מה... אמא, יש פה ג'וקים! פשוט ג'וק. אני כן. זה הדבר הכי מפחיד שיכול להיות. זה לא מפחיד, זה מגעיל, זה לא מפחיד. בסדר, לא משנה, אני לא רוצה להגיד, זה חיה וזה, יגידו, אנחנו אומרים אחיות מגעילות וזה. אתם רואים שהכנסתי את היד? לא, אז לא תגידו שלא הכנסתי. טוב, לא הצלחתם להוציא את המפתח. איזה מפתח? את רואה פה דלת? לדעתי גם לא... לא היה מפתח. לא היה מפתח. היה מפתח, אבל עמדתם באמת בגבורה באתגר שלנו. את אישה חזקה, שתדעי לך! איזה דבר! גמרס, מה היה מדהימה. טוב, לאיתי הייתה יום הולדת השבוע. מזל טוב. תודה, איזה מזל טוב עושים לי עם הג'וקים האלה. מה נאחל לך לשנה החדשה? שנמשיך ליצור ולעשות מוזיקה טובה. בריאות. בריאות לאימא. ובריאות לאימא שלי. ושנחזור לקהל, הקהל שלי, שאני אוהב אותו כל כך. אה, אמן, כן יהי רצון. אני צמא להופעות, לעבודה. טוב, אז הכנו לך מהלב והבא, אבל למאיה, אנחנו גם רוצים לאחל... מה נאחל לך באמת לשנה הבאה? בריאות. ובריאות למשפחה ולחברים האהובים שלי. נכון. ושנחזור להופעות. בעזרת השם. ושירים חדשים ומהממים. ושנוכל לחבק את הקהל ולנשק אותו שוב. ולעשות טוב לאנשים, ושגרה. את יודעת מה? תכלי לי שגרה. רוצה שגרה. שגרה מבורכת. שגרה מבורכת, רגיל. שגרה. שגרה מבורכת לחיית במה מהבוסקילה. נכון. חייבת לחזור, בענק. נכון. לגמרי. אתם מדהימים. טוב, עכשיו נשאיר לי את היום הולדת שמח. היום יום הולדת, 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 איזה כיף, תודה. חג לא שמח, וזה לא בורח, היום יום הולדת לאיתי. חג לא שמח, וזה לא בורח, היום יום הולדת לאיתי. איזה מלך, איזה מלכה. אני אוהב אתכם. מזל טוב, תודה רבה שהייתם איתנו. אני מאחל לכם להמשיך לפרוח ולגדול. אמן. ושיהיה לכם בהצלחה גדולה. תודה רבה, תודה לכם שהייתם איתנו, ותודה לכם הצופים שהשתתפתם ביחד איתנו באתגר. ועכשיו נחזיר לנו את השידור למהדורה. מעניין איזה אייטמים יש עכשיו, מעניין. אימא, אימא לטוב, ירדן, אני לא הייתי עומדת בדבר הזה בחיים, את יודעת, אין שום סיכוי שבעולם. נכון. אימא לאן זרי? את אמרת סתם? טוב, גל גברם ידועה כמישהי שעושה אקרובטיקה על לבבות. נכון שזה כאילו הכי מה שהיא עושה? הכי, שלא לומר סלטות אפילו. כן, לי עשתה סלטות על הלב, אני אישית התאהבתי. יו, אני גם התאהבתי בה. אז שימו לב מה גללנו ומצאנו סרטונים בלעדיים שלה מחוג האקרובטיקה ב-2014. טוב, גלי, דוגמה למישהי שממש התבגרה מול המצלמות שלנו. חד משמעית. אגב, ב-2014 ירדני הייתה בת 13, ותני ניחוש בן כמה תום היה ב-2014. באזור ה-27. טוב, את יודעת, לאהבה אין גיל. אין גיל. ואם כבר גיל, תוסיפי יוד ומה יצא? גילי. תגדיש, בדיוק. אז גילי צפיר, הבת של, שהיא כבר לא ממש רק הבת של, אלא טיקטוקרית מצליחה, יצאה מהארון באופן מעורר השראה מול המצלמה. טוב, אני ראיתי גם את הסרטונים עם אמא מיכל, והאמת, אני מעריצה. לגמרי. אז נחשף סרטון בת המצווה שלה מלפני 3 שנים, ולא תאמיני מי מככבים שם. נו, דברי שגרי ונמקים. אסי עזה, רותם סלע. את ילדה אומללה. שנולדת להורים מאמללים. זה נכון. אמא שלך, השטג החיים שאת רוצה, אבא שלך הוא מגלומן. ואת, ילדה מתוקה. שסובלת. סובלת. וואו. סטטיק ובן אל ועוד המון, וזה הלם. הלם, הלם, הלם. הלם, הלם, הלם. כל סופה שאת מגיעה לפה, כמו אהבה שאת מגיעה לפה. די, כולם של החבר שלהם. בטוח, בטוח. כמו בכל שבוע, יש לנו טיפ יומי ממפורסם לאיך להעביר את הסגר, אז קבלו את הטיפ של היום. היי, לכל העוקבים המהממים של ישראל בידור. אז היום אני מקליטה לכם כי יש לי כמה טיפים בשבילכם. הטיפ הראשון זה מלא, מלא, מלא ישראל בידור. והטיפ השני זה לחרוש על הסדרות בנטפליקס. טוב, אימצתי ברמות. תודה שהייתם איתנו בעוד תוכנית של ישראל בידור שואו. תודה לאיתי ומאיה, תודה לנחש וכמובן לכל הג'וקים. והכי תודה לכם, אל תשכחו לעשות סאב, תכתבו כאן למטה את מי הייתם מכניסים לנייטמר הבא שלנו. ביי. אין פה ג'וקים. לא, זהו.
showtime.